אשכנזי. וסאקר העניב. עכשיו סטוארט, זו זריקה טובה של סטוארט, יציב. סטוארט יצטרך לעשות את זה לבד, יש לו עוד שתי שניות. סטוארט על רגל אחת. איזה סל נהדר של אלייג'ה סטוארט. דני פאקו מוחק כפיים להגנה שלו. ללבי יש 9 כדורים חוזרים במשחק הזה. אז אני לא ראינו משהו מאלייג'ה סטוארט. אולי עכשיו. בבקשה. חצי מרחק, 2 נקודות, 12 לסטוארט. קרה לא טובה. סטוארט איכשהו משתלט לזה, אולן. לוחץ חזק, סטוארט ייקח את זה לסל, וסטוארט יסיים עם 2 נקודות. מול ברטימור, עם הלוח ומחטיא. ריבאונד יהיה אצל סטוארט, כדור אחד לתוך הסל, יוצא עם 2 נקודות וגם עבירה של זלמנסון. סטוארט, עובד את החסימה מסמין. מול זלמנסון, שוב סטוארט הולך תמימה. צעד אחד, נחצים על איזה דקות של סטוארט. אותו סיפור, פיק אנד רול בין גבוהים.